עומדים האנשים בתור, זמן הולך ומתארך, וכל חזק שומר מאוד שלא לחזור. את עומדת לפניהם בלב שדה פתוח, יד אחת קשורה ללב, יד שנייה פתוחה לרוח הנושם. למה לא, אם את יודעת לרקוד, תיכנסי לראש ותיכנסי לראש. למה לא, אם את יודעת לרקוד, תיכנסי לראש, תיכנסי לראש ותיכנסי לראש. אחד אחד הם ניגשים, וכשהתור מגיע את מקסימה בלחשים, ועם הלחש קל יותר לאנשים. כבר מאז טבלת באש, למדת לחש מרפא, תני ללחש לרפא, תני לאש לנוח, תני ריקוד יפה. למה לא, אם את יודעת לרקוד, תיכנסי לראש ותיכנסי לראש. למה לא, אם את יודעת לרקוד, תיכנסי לראש, תיכנסי לראש ותיכנסי לראש. המערב כולם רוצים מגע כזה, אני עומד איתם עכשיו ומחכה לך שתופיעי בשדה.